הדור הזה זה דור שמי שמצליח להחזיק בו מעמד, קודש קודשים. אני אראה לכם בנים של ראשי ישיבות, של תלמידי חכמים, מתרסקים ונופלים בשניות. יצר הרע קיבל כל כך הרבה כוח בדור הזה, הוא מרסק את כולם אחד אחרי השני. פעם, מכירים את הסיפור של סוליקה? בת מלך, אפילו שנגזר עליה אבדון, גזרו עליה שיגררו אותה עם סוס ברחובות העיר. היא ביקשה סיכות כדי לחבר את הבגדים לבשר, כשיגררו אותה עם הסוס ברצפה, שהבגד לא יצא, שלא יראו איזה משהו. וכל זה למה? היא לא הסכימה להתחתן עם מוסלמי. היום מעל 50,000 בנות יוצאות עם מוסלמים, בלי שאף אחד מכריח אותה. היום לך ברחוב, תראה מישהי מחובר להבגד לגוף עם סיכות, שלא יראו משהו לא צנוע. אני אגיד לך מה תראה רק סיכות, לא תראה בגד. זה לא מצחיק, זה עצוב, אבל מה, נאשים אותם? נגיד שהיא יוצאת עכשיו מהבית, בת יצאת החוצה מהבית, כולה דופקת הופעה, והולכת ככה, היוס. מה זה אומר, שהיא נרשעת שרוצה להפיל את כל הגברים? ממש לא. אז אני עושה את זה. היא לא יודעת. היא אף פעם לא הייתה בשיעור שמישהו ישב והסביר לה את הרגש, לא את השכל שיש, את הרגש. את הבת של המלך. את הבת של מלך מלכי המלכים של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לתת לך את הכל, ויצר הרע נותן לך מזומן. יצר הרע משלם במזומן. אני הולכת חופשי, חשופה, וכל הרחוב מסתכל עליי. היי, מה ניש? מה ניש? כל טוב? בחורה עושה ככה, תופסת טרמפים. תוך כמה זמן יעצרו לה? אם היא לא כל כך צנועה. כמה זמן היא צריכה לעשות ככה? מי אמר שנייה? תראה, הוא ייקח אותך. שנייה! תוך שנייה יעצרו לה טרמפ. ושנייה תאונה בדרך, שניים יריבו. אני עצרתי ראשון אחי. גבר עם חליפה וכובע יעשה ככה. כמה זמן הוא יחכה? 5 שנים? אז מה, הוא יוריד את החולצה? רבותיי, תבינו איך יצר הרע הזה משלם במזומן. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, בניי אהוביי, אתם במדרגה כל כך גבוהה. אין עוד בעולם מישהו שנמצא במדרגה יותר גבוהה מאיתנו. אם הראש נפגע רבותיי, יש נזק בלתי הפיך. אפילו מכה קטנה, שאדם נופל על הראש אחורה, פק, מקבל מכה בחלק הזה של הראש, בשנייה אחת יכול להזדעזע או לאבד את הראייה. שנייה אחת. אם הראש שלך נפגע, אתה בבעיה, נשמה טובה. מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? נשאו את ראש, שמרו על הראש, תגן על הראש. מה יש לנו בראש? עיניים, פה, אוזניים, אף, כל המנורה הקדושה. מה זה אומר מנורה קדושה? כמה קלים יש במנורה? 7 קלים. 6 קלים ושמש. לא חנוכיה, לא להתבלבלים פה. במנורה יש הקנה המרכזי וכל הקלים פונים אליו. מה זה הקנה המרכזי בפנים? זה הפה. זה סוד הברכה של כל יהודי בעולם. זה הגבול של הברכה. ואז יש לנו את המנורה. 2 קלים ראשונים, 2 נחיריים, 2 קלים אחר כך ו2 קלים של האוזניים. סך הכל 6 קלים. זה נקרא פני המנורה. אם אני מוציא מהפה שלי קדושה, סימן שבראש אני חושב על קדושה. איך אפשר לדעת על מה אדם חושב? יש 2 איברים שאף פעם לא הולכים לישון. מה האיברים האלה? הלב, כל הזמן דופק, והמוח. לב ומוח אף פעם לא הולכים לישון. איך אפשר לדעת אדם הולך לישון? הוא חולם. המוח עובד, הוא חולם, נכון? אם הוא לא צדיק, על מה הוא חולם? על טניה. זו חברה שהכיר שם בקניון.
חולם על טניה. אם הוא צדיק, על מה הוא חולם? על בעל הטניה.